עושים עכשיו למה שנקרא הר גריזים. אני אשאיר את זה באוויר. מה שנקרא הר גריזים, על ידי המתיישבים עליו, החל מ-722 לפני הספירה. אז אנחנו עוברים, יש פה... אני לא יודע, מי שלא מטייל הרבה בשומרון, אני תמיד נדהם במיוחד בתקופה הזאת, כמה היא פורחת, כמה היא... כן? האדמה הכי טובה, הכי טובה, ניתנה לבני יוסף. אי אפשר להשוות, פשוט אי אפשר להשוות, כיוון שבהרי יהודה, העמקים בין ההרים הם צרים ביותר, הרוב השטח טוב למרעה, כמובן ששם הם רוצים לגדל גפן, אז זה צריך להיות בטרסות, או לפעמים בתוך החלק ההתחלה של איזה גיא, ובשומרון יש מישורים, יש הרבה מאוד עמקים רחבים שאפשר גם, אפשר גם לגדל תבואה, קוראים? פיתה, סעורה, ולא רק לרכז שם את הגפן ו... מה? אני מדבר כדי לחסוך בסוללה, אני מדבר במיקרופון באוטובוס. אני הולך לסגור אותם, את המכשירים, רק שנראה באוטובוס, בוא תהיה אמר את זה תחילה. אז כאן אנחנו רואים שדות קטנות מחולקות של הכפרים. אנחנו מפה נגיע לצומת תפוח. אני לא יודע למה זה נקרא צומת תפוח, אבל תפוח מוזכר בספר יהושע. כן? והיא צומת דרכים, צומת המכבטת, נכון. היא, לא, היא צומת של, הייתי אומר, שבילים שמגיעים מאזור מרכז השומרון אל העמק המחמטת, אבל הצומת הגדול ביותר היא מתחת להר עיבל. שם יש באמת דרך שמוביל מקיסריה לתוך הגיא של שכם, מה שאנחנו מכירים היום כשכם, וממשיך שמאלה, בשמאלה, צפונה, צפון המהר כביר, שנקרא, איך זה נקרא היום, ומיד לתוך נחל תרצה מזרחה עד הירדן באזור גשר אדם. ומשהו שטוביה הזכיר, אני רוצה לעבור עליו עכשיו, הוא עובד בקצר. איך אנשים חוצים את הירדן? איך בכלל עם ישראל יכול לעבור את ה...